אז מה קורה לחשושים? כאן נפתלי, ושמעון. המכונה נינג'נף, ולא אין שם כינוי. נסביר לכם היום יש לי שם כינוי, שימשי. שימשי, זה גם טוב. אני נסביר לכם על הקורקינטים שלנו, עם מה שאנחנו הולכים לעשות את הסרטונים. זה הקורקינט שלי, בז' כזה. צבע בז'י למטה, תרים אותו שיראו, אולי לא רואים. לא, תרים את כולם. זה מה שקרה מתחת, אסון עולמי. והכידון בצבע לבן, לבן, יפה. והידיעות כאילו עם בז' זה כזה. גריפ. כן, הגריפים הם אדום, כאילו בז' וקצת שחור, מעורבב כזה. כן, כמו שאתם יכולים לראות. שכחתי איך קוראים לדגם הזה, אבל... אני לא יודע איך קוראים לדגם, נכון, כמו ששימון אומר. כן, זה דגם טוב. זה די חדש שלו. כן, זה חדש, קניתי את זה בערך לפני שבוע. תראה את הקסדה. זה קסדה שאני ממליץ עליה. היא טובה, קשיחה וממש... בוא נסביר, באמת, אני יודע הרבה. הקסדה, כאילו, הציפוי שלה זה... היא לא יכולה להתחמם בשמש. והבפנים שלה, כאילו, תסתכלו. זה כחול, כאילו, יש כל מיני צבעים, אבל... וזה ספוג שממש צריך מידה שממש צמוד לראש, כאילו. ואז אפשר גם לכבס את זה. בכביסה, כאילו. וזה ממש טוב, אני ממליץ עליה באמת מחום. קחתו לי. עכשיו אני אסביר. זה הקורקינט שלי. קניתי אותו לפני 3 חודשים כנראה. וקצת רואים כאילו ישנה, אבל היא לא דווקא חדשה יחסית. כל המתחת שלה זה כבר סליידים וזה. והגלגלים שלה גם נרסו, יש להם הרבה חורים כאלה. אוקיי? יש פה גם פגין. תרד יותר למטה, לא רואים. פגין יש פה, אוקיי? אדומים קניתי. באנדיסרול קנינו, חשוב לציין את כל הדברים האלה? כן, אני גם קונה באנדיסרול. כן, ווח שלי מי שלא יודע. ברור. וכן, די טוב, אני ממליץ גם על הסוג של הקורקינט הזאת. כן, די טוב, באמת. אוקיי, עכשיו אחרי שהסברנו לכם בגדול, נסביר לכם עכשיו בקטן על כל... ויש לי גם קסדה, כמו שלא, רק בצבע ירוק ויותר גדולה. אוקיי. עכשיו נסביר על כל פריט קטן בקורקינט, בסקוט. בעצם זה הגלגלים. הם סיליקון. הם חזקים. בוא נסביר. בפנים כאילו זה ברזל. אוקיי? זה מתכת. ומבחוץ זה... לא, כאילו, לא יודע, ברזל. ובחוץ זה סיליקון, אוקיי? וזה גלגלים עמידים, משהו כזה. כן, הם ממש עמידים, נגיד של שימון. סיליקון נראה לי טיפה חלש, כי תראו כמה שריטות. לא, כי נסה לי קצת עליו. כן, הדבקתי פה איזה מדבקה. עכשיו אני אראה לכם, זה הסמל של הקורקינט, של החברה גם נראה לי. לא, של החברה. של החברה. פה יש כזה גם את הסמל ביותר יפה. זה כזה נעים, ממש נעים. גריפים נעימים, מומלצים בחום, ממש נעים. פה יש לי כזה סימן, מי שמכיר. זה אותו חברה, נראה לי. אותו חברה, אותו דגם. יש כזה, כמו מי שמכיר פצצת אטום כזה. יש כזה של רעל, רדיואקטיבי. אז כן, בואו נסובב. מומלצת בחום גם לפעלולים. מה זה הפעלולים? גם למתחילים וגם למקצועים. ממש נוחה, מסתובבת, סבבה. בהתחלה התלבטתי אם לקנות או לא לקנות. תקשיב, וגם דרך אגב אני רוצה להראות להם שתרגיל היום ראשון, כאילו לא משנה בסרטון נראה תרגיל אחד לפחות. ואני רוצה להראות תרגיל, כאילו לא תרגיל, כאילו סתם כזה זה משהו בסקוט שאם אתם רוצים סובב, כאילו את הסקוט, שכחתי איך קוראים לתרגיל הזה, אז אתם בדרך כלל קופצים ואז כאילו נותנים מכה עם הרגל ככה, אוקיי? שהרגל הזה גם, אבל ואז שאתם עושים את זה, אז אתם צריכים לסובב ככה,
אוקיי, אבל לא עשיתי את זה כל כך טוב. ולהיזהר. צריך, כן, צריך מגנים העצם הזה פה. למגנים לפה. וגם אני ממליץ כאלה, תסתכל, תצלם, שמרובעים פה, שהפחות מכה כואבת. וגם שאם אתה מסובב, אז כאילו תעביר את המשקל, תנסה לעשות ככה. מי שרוצה הסבר יותר ברור, ניתן בתיאור לסרטון. איך באמת הסבר של החברה. וגם ניתן קישור לערוץ של אנדסרול, שתוכלו לעקוב לכם, כי הם ממש מעלים סרטונים טובים וזה. ולא באנו לעשות חסויות, פשוט הם ממש טובים. לדעתי. חסויות זה למטומטמים שאוהבים כסף. ואני לא אחד כזה. עכשיו נעבור בקטנה, אלא בתכלס זה אותו דגם, רק צבעים שונים. מה אני יכול להראות לכם? פה יש אותיות, כתוביות, ופה אמור להיות המשך, אצלי יש את זה. אולי בסוף הסרטון אני אראה. כמו שאתם רואים, פה ירד לאח שלי המדבקה. פה אצלו זה חלק. כן, גריפים אותו דבר. והמארגנים שהסברנו לכם לפה זה בעצם השד נראה לי, כן. זה מארגנים כאילו, סתכל, לפה אתה מחבר אותם. וזה כמו מגני כדורגל שהם כאילו מפלסטיק, שאם אתה מקבל מכה זה לא ישבוך את העצם. ודרך אגב, הקודמת שלא שמתי מגנים רק קסדה, אז יש את כמו אנחנו רק בצד השני שם. בגלית למישהו. כן, וילד בא למטה ואני באתי מלמעלה, ואז פשוט התנגשנו והרגל שלי פשוט, כי לא היה לי את זה, היא פשוט, תסתכל, צלם להם, דמיינו כאילו זה ככה בא. הוא בא, תצלם את הקוקן, כאילו הוא בא ככה מהצד, ואז קיבלתי כאילו את הרגל ככה במהירות, וזה כאילו שברתי את העצם. מי שאין לו כזה ורוצה, אם יש לכם כדורגל זה גם טוב. ועד עכשיו יש לי נפיחות. כן, אז כן, זה מה שרצינו להראות לכם על הקורקינטים. בפרקים הבאים נעשה לכם איך עושים פעלולים ובאיזה אזור. יש פעלול אחד שאני בפרק הבא נלמד אותו, אני אלמד כי אח שלי לא כזה יודע אותו. כאילו מי שלא יודע כאילו לקפוץ ולסובב את הסקוט, לעשות את זה, אז נלמד את זה בפרק הבא. לא, תסלחו לי, נלמד כאילו קפיצה עולי רגיל, כי זה הכל הבסיס. אוקיי, ובסרטונים הבאים גם נהיה בגלית ובצורן, ולפעמים יהיה לנו מצלמה פה על הקסדה, נחבר לנו ונצלם. וזה מה שרצינו להראות לכם להיום. אנחנו ממליצים בחום על כל מה שהיה פה, על אנדסרול, וממש חברה טובה. מי שאוהב גם סקייטבורדים, יש שם המון סקייטבורדים. מי שכאילו בסקייט וזה והכל, בסקוט וזה, אז אני ממליץ לו, כאילו אני רואה ילדים שהם נעלי ספורט, שזה גם אפשר, אבל לא תראו לי, שזה גם אפשר, אבל זה פחות נוח, כאילו. זה פחות נוח בגלל שזה, לא יודע איך להסביר לכם, אבל תקנו לה כאילו נעליים כאלה שהן שטוחות, אני לא יודע איך לקרוא לזה. יש את האלמנט, שזה חברה טובה וזה לסקייט כאילו, אבל אני משתמש בזה גם לסקוט כי זה... אוקיי, כאן היינו The King Scoot. כך קוראים לו? The Scoot Kings. זה מה שרצינו להראות לכם ונתראה בפרק הבא. ביי לחשושים. ביי לחשושים.